בוקר טוב לכם, מוריי ורבותיי. אני מתכבד לפתוח את היום השלישי של הכנס שהתחיל שלשום. הכנס המשכיות ותמורות בחיי יהודי צפון אפריקה, מגמות חדשות במחקר ההיסטורי והתרבותי. פתחנו את הכנס שלשום בערב יפה, נהדר, שהתקיים במרכז העולמי למורשת יהדות צפון אפריקה בירושלים, שכלל את הרצאת הפתיחה של חברנו פרופסור מיכאל אביטבול, וגם קודם לכן היה מושב ביקורים. זה דבר שהנהגנו שמושב הביקורים שבו מדברים חוקרים צעירים יתקיים בפתח הכנס, עוד לפני שמדברים החוקרים הבכירים. היו שלושה חוקרים צעירים שדיברו בו. אחר כך היה מושב הפתיחה, ובתוך זה היה ערב מוזיקלי יוצא מן הכלל של אנסמבל הפיוט של מכון בן צבי, שנתן שני קטעים ארוכים ששולבו לפני ההרצאה ואחריה. והקיום של הכנס הזה בתפאורה הזאת של הבניין המרהיב, שמי שלא ביקר בו, מי שלא הזדמן למקום הזה בירושלים, מוזמן להיות בו. זה התקיים בבניין שבו, שנמצא בלב השכונה מחנה ישראל, השכונה של המוגרבים בירושלים, השכונה שהקימו עולי צפון אפריקה במאה ה-19. והבניין הזה עבר חידוש, שחזור ורענון ב-20 השנים האחרונות באמצעות ארכיטקטים שהובאו לשם כך, ואלה שעושים במלאכה הובאו ממרוקו, והבניין קיבל צורה נפלאה. זה כמו לבקר באיזה ארמון מלכותי בקזבלנקה או במרקש. אז מי שלא היה מוזמן להיות וגם לראות את המוזיאון היפה שיש במקום. אגב, הערב כלל גם סיור. אחר כך התקיים יום הרצאות מאוד עשיר, פורה, מגוון, שבה היו בו נציגים של האוניברסיטאות השונות. אתמול במכון בן צבי, גם החוקרים שלנו מחול כולם דיברו במושבים שהתקיימו אתמול. היה שם ביטוי גם לגיוון נושאי גדול. עסקנו שם בקבלה, בהלכה, בהיסטוריוגרפיה ובהיסטוריה, בלשונות היהודים, שני מושבים. ואחר כך היום של אתמול הסתיים בדיון בשאלה של שאלות של זהות בספרות שנכתבת על ידי יהודים יוצאי צפון אפריקה בארץ. השתתפו בו סופרת ושני סופרים, עוזיאל חזן, גלית קרליבך, כן? והערב הונחה על ידי יוחאי אופנהיימר, כן? אז כן, אנחנו מגיעים עכשיו ליום השלישי והאחרון של הכנס שמתקיים באוניברסיטת חיפה, האוניברסיטה השותפה לנו בקיום הכנס הזה. יש לי השמחה שהכנס הזה נעשה בשיתוף פעולה עם חברי וידידי יוסף שטרית, שכבר הזכרתי אותו כהנה וכהנה פעמים בערב הפתיחה, כמי שיחד איתי יזם את הכנס הזה. כשהוא בא לדבר איתי על כך, אמרתי לו, זה נושא שמזמן אני חושב שראוי לעשות עליו כנס. הרבה זמן במכון לא קיימנו כנס על צפון אפריקה, והגיע הזמן לעשות, וככה פעלנו יחד ותכננו את כל שלבי הכנס. הוקמה ועדת היגוי ותכננו את הכנס, וכרגע הוא קרם עור וגידים ומתממש מולנו. ואחר כך זכינו לברכתו של דקן הפקולטה למדעי הרוח, פרופסור רובן סיר, שגילוי נאות הוא חברי משכבר הימים, היינו בצבא ביחד, אנחנו מכירים כמה עשרות שנים, והוא שמח מאוד על היוזמה. ואני יכול להגיד לכם, נוסף על היוזמה הזאת, בשיחה שהתקיימה זה עתה בינינו, וכבר אמר מישל הביטבול שלשום, ציטט מישהו שאמר, לא, פרופסור מנחם בן ססון הזכיר שמורהו בעבר, פרופסור מישל הביטבול, אמר לו שבכנסים החלק החשוב ביותר זה מה שמתקיים בין ההרצאות, ההפסקות. הפסקות הקפה, שם נאמרים הדברים היותר משמעותיים. אז אם כן, אחד הדברים המשמעותיים שנאמרו זה מה שאמר לי ראובן סיר לפני כמה דקות, שהוא חושב שאנחנו צריכים להפוך את המסורת שהתחלנו אותה עכשיו למסורת קבועה, להפוך אותה לסונה, למנהג קבוע, שבכל שנה נקיים כנס שיוקדש לאחת מקהילות המזרח. ואני מקדם בברכה את הרעיון הזה, וכדאי לחשוב בקרוב מאוד על איך להפוך את הדבר הזה לממשי. ובכן, לפני שאני, שינוי קל בכנס, שינוי קל לגבי המושב המסוים הזה שאנחנו פותחים עכשיו.
דוקטור ציוויה טובי לא תהיה איתנו היום מטעמי בריאות, אבל נמצא איתנו כאן פרופסור יוסף טובי, שאמור גם להרצות אחר הצהריים וגם להיות יושב ראש של אחד המושבים. פרופסור טובי ביקש להקדים את הרצאתו למושב הזה, וזה רעיון טוב מכיוון שהוא משובץ במושב שבו יש ארבעה מרצים, ככה זה יעברר את המושב ההוא והוא יצטרף למושב הזה, אבל הוא הבטיח שהוא נמצא איתנו כאן עד סוף היום, כן? ובכן, לפני שאני אגש להציג את המרצים, אם כן, ההרכב של המושב הזה אחרי השינוי יכלול את פרופסור יוסף טובי, את הרב משה אמר שיצטרף איתנו עכשיו, יצטרף אלינו עכשיו, ואת דוקטור מאיר נזרי. אני מתכבד להזמין את דקן הפקולטה למדעי הרוח, חברי פרופסור ראובן שניר, לומר דברי פתיחה, אחר כך ניגש לחלק האקדמי. תודה רבה, מאיר. לפני כמה, 42 שנה, אכלנו אותו מסטינג באום חשיבה בסיני, יחד עם ידידנו הסופר דוד גרוסמן, שהנציח את ההר הזה בסיפורו, יני על ההר, נדמה לי, בקובץ הסיפורים רץ, שיצא ב-1980, באמת, במרחק הזמן, הדברים מקבלים ממדים אפילו מיתולוגיים, בעיקר שאתה קורא את מה שגרוסמן כתב. אני מאוד מאוד שמח על השיתוף פעולה הזה, באמת כנס עשיר ביותר, עם נדמה לי 50 משתתפים, 12 או יותר פאנלים. כמי שעוסק בנדבך מסוים של יהדות המזרח, יהדות עיראק, אולי קצת מצרים, בעיקר בתחום של ספרות יפה, אני פשוט קצת כואב לי שיש פער בלתי נסבל בין איכות המרצים, החוקרים, לבין הקושי לגייס תלמידים. גייס תלמידים, ואני חושב שבלי שיתוף פעולה בין כל האוניברסיטאות וכל מוסדות המחקר יהיה קשה מאוד לקדם את הנושאים האלה. אני אשמח מאוד לחתום על מזכר או אפילו הסכם כלשהו בין הפקולטה לבין מכון בן צבי, שיאפשר לקיים כל שנה כנס בשיתוף פעולה. אני אשמח מאוד אם אוניברסיטאות אחרות יצטרפו ליוזמה הזאת, כי נדמה לי שבלי שיתוף פעולה כזה נתקשה מאוד לקדם את הנושאים האלה שיקרים לליבנו. אני כבר 4.5 שנים דקן, ודקני מדעי הרוח נפגשים לעתים קרובות, נפגשים עם אנשי ות"ת, נפגשים עם אנשי מל"ג, ואין מה לעשות, מדעי הרוח נמצאים במשבר, בעיקר בתחום של גיוס תלמידים, ואם לא תהיה חבירה רצינית של כל מוסדות המחקר, של כל הפקולטות למדעי הרוח, אני לא יודע מה יהיה בארץ בתחום מדעי הרוח בעוד 10 שנים. אחת האפשרויות זה פשוט להבין, וההבנה שלא חלחלה עדיין, שאי אפשר ללמד כל דבר בכל מקום, ולכן ברגע שיהיה תיאום בין האוניברסיטאות, בין מוסדות המחקר, כאשר לא אומר שתהיה חלוקה, אבל תהיה הבנה שמפתחים תחומים מסוימים במקומות מסוימים, יהיה לנו קל יותר. אני מהחוג לשפה וספרות הערבית, מאיר בר אשר גם מאותו חוג בירושלים, ואני למשל הבנתי למשל שבתחום של פילוסופיה מוסלמית למשל, או שיעה, אנחנו לא יכולים כאן להיות ראשונים, ואנשים שמגיעים אלינו אנחנו שולחים אותם לירושלים, ואני אשמח מאוד אם דבר דומה לזה יתקיים גם בתחום של יהדות המזרח. לפני כמה שנים אני מתעסק בספרות הערבית, ויש עיסוק צדדי בתחום של זהות ערבית יהודית או דברים קרובים לזה, וזכור לי לפני כמה שנים מאוד רציתי לתת סמינר על זהות יהודית ערבית, והפצנו בכל הקמפוס, ובסופו של דבר הגיעו 15 סטודנטים, כולם ערבים פלסטינים. כולם ערבים פלסטינים, אפילו לא סטודנט אחד יהודי לרפואה. וזה משהו שכל כך ציער אותי,
שקודם כל הפסקתי ללמד את התחום הזה באוניברסיטה. ואני חושב שבחבירה, חבירה ארצית, תאפשר קיום, קיום סמינרים משותפים, שיהיו להם תלמידים ונוכל לקדם את הנושאים האלה. אני לא רוצה להאריך בנושאים האלה. אגב, אני הייתי מאוד רציתי להשתתף בתחום של הדיון שהיה אתמול על זהות. אחד הדברים שאני עוסק בהם, זהות יהודית ערבית, אני עומד לפרסם ספר בנושא, אבל העיסוק של דקן בעניינים אדמיניסטרטיביים שלא נוגעים לעניינים המהותיים הוא מאוד מאוד מטריד, מאוד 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 מטריד. אני רוצה להודות ליוסי שטרית ששימש נציג הפקולטה, נציג האוניברסיטה בארגון הכנס הזה. באמת הלוואי שכל הגמלאים בכל האוניברסיטות בארץ היו בעלי מרץ כמוהו. אני חושב שמה שנעשה כאן זה כנס באמת ענק, ואני מאוד מקווה שיהיה מי שירים את את הכפפה וגם יארגן ספר או אסופת מאמרים שתתבסס על ההרצאות בכנס. תמיכתה של הפקולטה למדעי הרוח במיזם הזה ניתנת מראש. תודה רבה, אני מאחל לכם הצלחה רבה בכנס הזה. תודה רבה לרובן על דבריו. ברכות, מה יפים, ואני